עכשיו, ליום שאחרי, שתי המפלגות הגדולות, הליכוד וקדימה, מתיימרות להיות אלו שיטילו עליהן את הרכבת הממשלה. אז מה האפשרויות העומדות בפני בנימין נתניהו וציפי לבני? אם נתייחס לנתוני הסקר האחרון שפורסם בסוף השבוע, אלו האפשרויות העומדות בפני בנימין נתניהו. האפשרות הראשונה, וזו שכנראה מועדפת עליו, היא זו שבה הוא הכניס תחילה את השותפות הטבעיות, את ישראל ביתנו ואת ש"ס, ואליה יצרה מפלגת שמאל מרכז. תראו, אם הוא מכניס את קדימה, כבר יש לו 80 מנדטים, ממשלה רחבה, הוא יכול גם במקרה אחר להתאפק בעבודה, ואז יש לו ממשלה קצת יותר צרה. אבל לבנימין נתניהו יש גם אפשרות אחרת, ממשלת ימין שתורכב מהליכוד, מישראל ביתנו, מש"ס, יהדות התורה, האיחוד הלאומי, הבית היהודי. יש לו קואליציה, 67 מנדטים, אולי הקואליציה מהסיוטים של השמאל בישראל. מה האופציות העומדות בפני ציפי לבני, אם אכן היא תצליח לעבור את בנימין נתניהו והנשיא אכן יטיל עליה הקמת ממשלה? נראה שהאופציה היחידה שעומד בפניה היא זו שתצרף את הליכוד ואת העבודה. יש לה ממשלה, 66 מנדטים, יכולה גם כמובן לחזק אותה עם ש"ס או עוד מפלגה אחרת שהיא תנסה לחבר. האופציה של ממשלת שמאל נראית פשוט לא רלוונטית, כי גם אם היא מצרפת אליה את העבודה, את מרץ וכל המפלגות הערביות, גוש השמאל נשאר קטן מדי ואינו מאפשר קואליציה. וכל זאת, נחזור ונאמר, מתבסס על תוצאות הסקר האחרון שפרסמנו. ביום שלישי ב-10 בערב, זה יכול להיות משחק אחר לגמרי. אז יהיו בידינו תוצאות מדגם הטלוויזיה, ונוכל להמשיך ולבחון כאן את האפשרויות. את התוצאות האלה אנחנו נראה לכם ב-10 בדיוק על מגדלי עזריאלי, ושם, מתחת למגדלים, נמצא ערב חיים אתגר. ערב טוב, חיים.